תגידו, מוחדים מליצנים? גם אני, במיוחד מליצני חצר. טלי גוטליב היא דוגמה לכל מה שרע ורקוב בתרבות הפוליטית שלנו. לא מיני ולא מבי! מפתה להתייחס אליה כקוריוז. עוד חקית שמגיעה, עושה מלא רעש ויוצאת אחרי קדנציה עם אפס הישגים ומענק פרישה מכובד. יש אנשים שהם לא מלכות הכיתה! אבל בזמן שאנחנו מנפנפים אותה כתופעה לא רצינית, הנזק שהיא עושה רציני מאוד. כמו מה? טוב, כמו זה. פורסמו עוד דברים בימים האחרונים שקשורים לשיחה בין בעלה של שיטמה ברסלר ליחיא סינואר רב המרצחים. האישה הזאת, שחוץ מכל כיבודים והפינוקים, גם נהנית מחסינות פרלמנטרית וגישה בלתי מוגבלת למיקרופון, השתמשה בכוח שלה כדי לקדם תיאוריית קונספירציה שהורגת שלוש ציפורים במכה. גם השבק, גם המוסד וגם המחאה נגד ההפיכה. את מי זה משרת? את מי שמחפש להסיט מעצמות האש. את מי שמחפש אשמים אחרים, מופרכים ככל שיהיו. העיקר שזה לא יהיו. המוסד הוציא הכחשה, ראש השבק כתב לצמרת הכנסת וליועמ"שית בבקשה שירסנו את החרפון הזה, אבל הנזק כבר נעשה. דמות שמייצגת סמכות שלטונית מקדמת בדלת הראשית תיאוריה שמסמנת בוגדים בתוך ארגוני הביון ומתנגדי המשטר. האקסנטריות המטורללת הזאת ויראלית פי אלף יותר מהאמת המשעממת. יש פה מעשה מכוון. כל זה מסתדר בול עם התוכניות של מי שרוצה לפורר את החברה כדי להחזיק בשלטון בכל מחיר. אדם שאוסף סביבו אנשים כמו גוטליב כדי שיעשו בשבילו את העבודה המלוכלכת. אתה, אדוני נתניהו, אתה מלך הכיתה. כדי לעשות תיקון, אנחנו צריכים להעיף חזרה לשוליים את הדמויות המופרכות האלה. פשוט להפסיק להם את השטף של המיקרופון והכסף והרכב. להפסיק את זה. כל מה שנתניהו הביא לחיים שלנו כדי לשרוד פוליטית, חייב ללכת. חייב ללכת כדי שאנחנו נוכל ללכת קדימה.